מחדרה. מאיפה אתה, מה אתה? מחדרה. לא, מה אתה עושה? מה, באיזה ארגון, מה? לא, הוא פעיל. הוא פעיל בין... נולדת בחדרה? נולדתי בחדרה, כן. עם מי אתה גר? אני גרוש, אני גר לבד כרגע. ומה המקצוע שלך? אני הייתי בתחום המוזיקה, הייתי די-ג'יי. זה חקירה נגדית, אני הייתי מרחק. לא, זה נקרא שאלות מדריכות, זה נקרא. כן. היית די-ג'יי? הייתי די-ג'יי, ופתחתי מועדון לאירועים לבר מצוות, בר מצוות, והיה כזה כשל, והגעתי איתו לחובות של מעל מיליון שקל. והיום אני קצת בצרות בגלל העסק. עיריית חדרה גבתה ממני ארנונה. במשך 7 שנים הם לא גבו ממני ארנונה. היה להם נוח שהעסק שלי פעיל, כי יש משהו בעיר, במקום שלא יהיה... אבל לא זה העניין. החוף שלי קפץ ונהיה פעמיים, חייבו אותי פעמיים. וכשהצלחתי את זה שם הוצאה לפועל, שיש טעות בחוף, הוא לא עניין אותו, הקפיץ לי את החוף של התשלום, של התיקיחות שיש לי. מי חייב אותך? בהוצאה לפועל, הוא הגדיל לי את החוף. החוף שלי הייתי משלם כל חודש איקס כסף, בגלל החוב שהוא טעות, ואני מוכיח אותו שהוא טעות, אני בא עם מסמך שהוא מוכיח, אני לא יכול לעשות כלום בנידון, עד שהבר כוח של התובע של עיריית חדרה, שהוא יציג את ה... והוא יפחית את החוב, אז אני אוכל להתייחס לזה. הרשם אמר. הרשם. זאת אומרת שאם אני בא עם החוב מהעירייה, התקני לאותו יום, ואני מוכיח שהחוב הוא לא נכון, החוב התקני קיים, הנה הוא ביד אצלי, הם לא יכולים להתייחס לזה, רק לבר כוח של עיריית חדרה. וכתוצאה מכך, הכפילו לי את התשלום של התיקיחות שלא יכולתי לעמוד בו. ביקשתי מהרשם אם אפשר למשך 3 חודשים להקפיל לי את התהליכים כרגע, נהניתי בשלילה, על מנת שאני אוכל להתארגן ולראות איך אני כן מצליח לשלם. מתי זה היה? א', יש לך... עד סוף השנה. האחרונה? כן, כן. ויש לי מסמכים שמוכיחים שהחוב כן ירד אחר כך. כמה תיקים היו לך? יש לי בסביבות 12 תיקים. יש סך הכל חובות? נכון להיום, מיליון... מאה. היית חייב מוגבל באמצעים? לא יודע, מוגבל באמצעים? לא, לא... ממה אתה מתפרנס היום? נכון לעכשיו, אני לא בדיוק מתפרנס, מעבודות מזדמנות שיש לי בתחום המוזיקה. אתה בכל מקרה, אתה לא תלך לרשם הוצאה לפועל, כי אתה... של הממונה. אנחנו מדברים על אופן התנהלות באותה לא עומדים פה לשפוט ולא לעשות